אנחנו אקו לייף באקו 99 FM, בשעות אלה נערך דיון בוועדת השרים לחקיקה בהצעת חוק לאיסור סחר בכבד אווז, אווזים וברווזים שעברו פתאום. שלום לעיתונאי רונן בר, פעיל בעמותת אנונימוס, צהריים טובים. צהריים מצוינים. מה שלומך? מצוין, תודה, מה איתך? אני, אחרי החדשות שאתה הולך להביא לנו, אז גם מצוין, אבל בוא נעשה שנייה סדר למאזינים שלנו. Okay. ישראל כבר אסרה על פיתום עופות מים לפני עשור, אבל עדיין לא נאסר יבוא של המוצר לישראל, ובנוסף, ממש לאחרונה פרסם משרד החקלאות, כי קיים חשש לחידוש הפיתום על רקע הזיכוי מחמת הספק של מפתם אווזים. בוא נדבר קצת. כן, זה פתאום אווזים זה כאילו משהו שכולנו חושבים שהוא כבר נגמר. רגע, רונן, אני פתאום לא שומעת אותך טוב? כן, את שומעת אותי? חלש קצת פתאום. אוקיי, אז אני אומר שפתאום אווזים זה משהו שככה נראה לנו שבאמת כבר נגמר וזה מאחורינו, אבל למעשה, כיוון שהמחירה של כבד אווז לא נאסרה, אז בעצם ממשיכים... ממשיכים לייבא ולמכור בארץ בעצם אווזים שכבד של אווזים שפותמו בחול, בעיקר בהונגריה. אז מבחינה מסוימת לא עשינו כלום באיסור על פיתום אווזים, כי זה פשוט דבר למדינה. כן, אנחנו לא עושים את זה אמנם אצלנו בתוך הבית, אבל אנחנו מביאים הביתה מבחוץ. נכון. שזה לא פחות גדול. טיטינו את זה, מה שנקרא, לזה רחוקה כזאת שלא עושים. מחבסים את הכביסה בתוך הבית, מלוכלכת בתוך הבית. מה המצב מבחינת איסור היבוא בעולם? קליפורניה אסרה גם על היבוא וגם על המחירה של כבד אווז בשטחה. ובעצם ישראל, אני מקווה מאוד, היא המדינה השנייה או בעצם השלישית שתאסור בעולם על הדבר הזה, בעצם על המחירה של כבד אווז. טוב מאוד, אני בעד הדברים האלה. ואני מבינה שהצעת חוק לאיסור היבוא של חבר הכנסת הרב דוב ליפמן זוכה לתמיכה, ולך יש בשורות מהדיון הזה. נכון, אז בעצם ועדת השרים אישרה את הצעת החוק, אז מדובר פה בצעד מאוד משמעותי. כמובן, ההצעה עדיין תצטרך לעבור קריאה ראשונה, שנייה ושלישית, אבל עצם זה שוועדת השרים מאשרת אותה, זה אומר שיש פה איזשהו כוח מאוד חזק, ובעצם הממשלה נותן דחיפה להצעת החוק. שזה בשורות טובות. בשורות מצוינות, כן. אני חושב שזה, בעיקר אין פה איזושהי בשורה ערכית חדשה, אלא זה רק פשוט להיות עקבי עם הערכים שכבר קבענו. אם אמרנו שכבד אווז זה התעללות, והחלטנו כמדינה הממשלה, בגעת וכו', החליטו בעצם לאסור את זה, אז ההיגיון אומר שגם נאסור למכור את המוצר הזה בארץ. נאסר למכור כבד אווז. זה ההיגיון אומר שנאסור למכור, שנאסור למכור, וההצעה בעצם, זו הצעת החוק, לאסור למכור כבד אווז בישראל. אוקיי, אז אני חושבת שאנשים שיש אנשים, אני באופן אישי לא אוהבת את הדברים, לא אוכלת דברים כאלה, סליחה, אבל אני יודעת שיש המון אנשים שמאוד אוהבים כבד אווז, אז אל תתבאסו, תחשבו שנייה על התהליך שעוברים הברווזים והאווזים עד שהם מגיעים אליכם מהצלחת, ותבינו שזה בעצם דבר טוב מאוד. נכון, זה באמת דבר טוב מאוד, זה באמת פרקטיקה מאוד מאוד אכזרית, ולא מדבר על זה שזה לא בריא, אבל זה באמת כבר עניין אחר. ונראה לי שאת יודעת, כולנו גם באמת צריכים לחשוב מדי פעם על מה שאנחנו אוכלים וההשלכות שלו, וזו בחירה, יש לה הרבה מאוד השלכות ומשמעויות לחיים של יצורים אחרים. אז תחשבו על זה, ואנחנו כמובן נמשיך ונעקוב ונעסוק בנושאים כאלה אצלנו בתוכנית. רונן בר, פעיל בעמותת אנונימוס, תודה רבה לך. תודה לך, יום טוב. יאללה ביי.